כפי ההבנה שלו, יצחק קיבל הוראה מנביא. אברהם אבינו כך אמר לו שכך ציווה הקדוש ברוך הוא. אברהם אבינו היה נביא, נביא אמת. אז יצחק גם הלך מתוך כוונה ומתוך החלטה להקריב את עצמו על גבי המזבח, כמו שהזכיר הרב מקודם, הוא פשט את צווארו על גבי המזבח. וזה הזכויות שעומדות לעם ישראל. כל המעשה הפלאי הזה עשה הקדוש ברוך הוא כדי שלעם ישראל יהיה משען ומבטח. כל מה שאנחנו, הקיום שלנו בעולם הזה, זה בזכות עקדת יצחק, מה שעשה אברהם אבינו, ולעתיד לבוא עם ישראל יזכה בזכות המסירות נפש של יצחק בעצמו, כמו שמבואר בחז"ל. אז נמצא שהיה כאן מהלך שאין בו סיכון אמיתי. הקדוש ברוך הוא מצידו תכנן וידע מלכתחילה שברגע האחרון כשיבוא אברהם אבינו לשחוט את יצחק, הקדוש ברוך הוא יעצור אותו ויתן לו נבואה שלא לעשות את זה. לא אמרתי לך לשחוט, אמרתי לך להעלות אותו לעולה, וזה ביצעת. ואברהם ויצחק מצדם הלכו מתוך מגמה ומתוך רצון טוב באמת לעשות את המעשה כמו הבנתם, וכך שהכל יסתדר על הצעד היותר טוב. הנקודה שצריכה ליבון, שבדברי חז"ל מצינו בכמה וכמה מקומות שכן הייתה סכנה גדולה מאוד בכל המעשה של העקדה. חז"ל אפילו קבעו מטבע של ברכה, אנחנו אומרים את זה בסליחות בלו ניידר, אבל זה נמצא גם במטבע של ברכה בתעניות. מי שענה ליצחק אבינו בהר המוריה, הוא יענה אתכם וישמע כל צעקתכם. יצחק עקד את עצמו ברצון טוב, אבל הוא התפלל לקדוש ברוך הוא להיוושע. מצד אחד הוא עקד, הסכים לעשות את ציווי השם, אבל הוא התפלל שהקדוש ברוך הוא יושיע אותו. כנ"ל אברהם, אברהם משענה על אברהם אבינו בהר המוריה. אברהם ויצחק עשו את המעשה ברצון שלם, אבל הם התפללו. והתפילה שלהם נענתה, בפשוטו לא נענתה פה שום תפילה, מלכתחילה היה ברור לפני יודע תעלומות שזה מה שהולך להיות. אף פעם הקדוש ברוך הוא לא ציוויתי ולא עלתה על ליבי, אומר הנביא, להקריב האדם על גבי המזבח. הכל נעשה רק כדי לייצר לעם ישראל איזה זכות איתנה, אבל למעשה ידע הקדוש ברוך הוא שהוא עתיד לומר לאברהם להפסיק ולא לבצע בפועל את איך שהוא מבין את הציווי. אז איך מעמידים כאן שהיה תפילה שנענתה? גם אם הם לא היו מתפללים בכלל, זה מה שהיה קורה. זה לא היה על ידי התפילה, אלא זה היה מראש מתוכנן שרק יחשבו שכך הם אמורים לעשות, וזה רצון השם, וברגע האחרון הקדוש ברוך הוא יגיד להם שלא זה הכוונה. אז הנקודה הזאת צריכה ליבון. כן היה כאן איזשהו סכנה, היה צריך תפילה או שלא היה צריך תפילה, מה כוונת הדברים? יותר מזה, כתוב במדרש רבה, שאברהם אבינו אומר לנערים שלו, שבו לכם פה עם החמור, ואני והנער נלכה עד כה, ונשתחווה ונשובה עליכם. אומרים חז"ל, כמה גדולה היא ההשתחוויה. לא חזרו אברהם ויצחק שלמים ממעשה העקדה, בלי נזק, אלא בזכות ההשתחוויה. אברהם אבינו אמר ונשתחווה, אז זה ברור שזה מה שהוא עשה. כשאברהם אבינו ויצחק אבינו הגיעו למקום המקדש, למקום שבו עתיד לעמוד בית המקדש, ושבו הם אמורים עכשיו להקריב לפני הקדוש ברוך הוא קורבן, אז דבר ראשון מה שהם עשו, הם השתחוו לפני הקדוש ברוך הוא. אומר המדרש, זה מה שעמד להם. הם חזרו שלמים בזכות ההשתחוויה. שוב, צריך ביור. מה צריך סיבות למה הם חזרו שלמים? הם חזרו שלמים משום שכל הניסיון היה שהם רק יחשבו שהם באים להקריב את יצחק על גבי המזבח, ולמעשה ברגע האחרון הקדוש ברוך הוא יעצור את הפעולה הזאת ולא ייתן לאברהם אבינו לבצע אותה. אז למה צריך היה כאן זכות מיוחדת של השתחוויה, שעל ידי כך יוכל יצחק אבינו להינצל?
הדבר הזה צריך ביור. זה שחזל מתייחסים, ויש עוד כמה מכמה מקומות שחזל מתייחסים לעקדה כסכנה גדולה. היה שם סכנה גדולה. ואברהם אבינו ויצחק אבינו עמד להם זכותם, והם ניצלו, יצחק ניצל מהסכנה הזאת. הדבר הזה טעון הסבר. איזה סכנה היה במעשה העקדה, כשמראש ברור היה שמה עתיד הקודש ברוך הוא לומר לאברהם רגע לפני שבפועל הוא ישחט את יצחק. נושא נוסף שבולט מאוד בעקדה, וכל הפייטנים העריכו למעניתם לתאר, וכמה שלא יעריכו לתאר, זה עדיין לא מגיע למה שהיה בפועל, זה הקשיים שעמדו לאברהם וליצחק בדרך לעקדה. אנחנו הולכים, גם כמנהג שעם ישראל הנהיג בלי נדר, ללכת בראש השנה לנהר, לעשות תשליך. מה העניין ללכת לנהר בראש השנה? כי אנחנו צריכים בראש השנה זכויות, ראש השנה זה יום דין. הולכים לנהר כדי להזכיר את הזכות של העקדה. מה הקשר בין הנהר לבין העקדה? אומרים חז"ל במסכת סנהדרין בדף פ"ט, כשראה השטן את אברהם אבינו הולך לעקדה, הוא עזב את כל העולם, עזב את כל התעסוקה המרכזית שלו, ובא לנסות לעצור את אברהם שלא יגיע למקום העקדה. הוא הפך את עצמו לפניהם לנהר. אברהם אבינו בא להמשיך להתקדם, אי אפשר לעבור בדרך, יש נהר, נהר חדש. נהר, נכנס אברהם אבינו בתוך הנהר כדי לעבור אותו, לצלוח אותו. והמים הולכים וגבעים עד כדי שהוא היה הרגיש שהוא עומד לטבוע. ואז הוא התפלל לקדוש ברוך הוא ואמר, הושיע השם, כי באו מים עד נפש. טבנתי באבן המצולה ואין מעמד. באתי, כן? באתי במעמקי מים ושיבוע לשטפתני. זאת אומרת, הוא התפלל על מה שקורה, שהוא עומד, מרגיש שהוא עומד לטבוע. ואז הקדוש ברוך הוא גער בשטן והתייבש הנהר. זאת אומרת, גם בדרך לעקדה היה לאברהם אבינו קשיים במסירות נפש. זה דבר מאוד מחודש. הקדוש ברוך הוא אומר לו ללכת לעקדה, ופתאום בא השטן ומנסה לעכב אותו. טוב, השטן מעכב הרבה פעמים מלקיים את המצוות. הוא מנסה, התפקיד של האדם מישראל לא להאזין לו ולא ללכת חס וחלילה בעצתו, אבל זה הוא מנסה. אבל העקדה כאן הוא לא רק ניסה לפתות, אלא הוא לא נתן להם בפועל לעבור. הוא נהיה נער, ואברהם אבינו כמעט טבע. היה צריך תפילה מיוחדת כדי להינצל מזה. מה פשר הדבר? זה פלא גדול. מה פתאום ניתן לו כזה רשות לעשות, למנוע בפועל מלעבור, ללכת לעשות את ציווי השם, מה המשמעות הדברים? עוד דבר פלאי מאוד שמצאנו בעניין הזה דווקא, שהשטן בא להפריע את העקדה. הוא המשיך הלאה. בא ליצחק, בא לאברהם והתחיל לפתות אותו. אגיד לו, זה לא ככה, אל תלך לשם, יש לך בן יחיד. לעורר את רחמיו, מה העתיד? מה יגידו כל אומות העולם? יגידו שכל העבודה של הקדוש ברוך הוא חס וחלילה זה לשחוט אנשים? זה כולם התרחקו מהאמונה, כולם התרחקו מעבודת השם, לא יאמינו לכל מה שחוללת, כל המהפכה שעשית בעולם, להכניס אמונה בלבות של אנשים, הכל ייעצר. אברהם אבינו לא שמע בקולו, והמשיך הלאה ללכת. הוא עזב את אברהם והלך ליצחק, והתחיל לפתות אותו, אומר לו, תשמע, אתה אדם צעיר, החיים לפניך, לא כדאי, תראה מה הולך לקרוא פה. ויצחק אבינו גם כן לא שמע בקולו. חזר השטן ואמר לאברהם, ואליי דבר יגונב. בא השטן ועכשיו הוא הפסיק להתחפש. הוא לא התחפש עכשיו לא לאדם צעיר ולא לאדם זקן, לא לנהר ולא לשיבולת מים. הוא בא לאברהם אבינו, גילה את עצמו לפניו ואומר לו, תדע, אני השטן, ככה הוא מציג את עצמו, ואני יודע מה קורה בעולמות העליונים. ואליי דבר יגונב, שמעתי מאחרי הפרגוד, עשה לעולה ולא יצחק לעולה. תדע לך, לא זה רוצנה שם. אני שמעתי מאחרי הפרגוד, עשה לעולה ולא יצחק לעולה. וכאן עונה לו אברהם אבינו תשובה מאוד מחודשת. אומר אברהם אבינו לשטן, כך עונשו של בדאי.
אפילו הוא אמר אמת, אין שומעין לו. אומר לו אברהם אבינו לשטן, אתה אומר שכך שמעת מאחרי הפרגות, אני לא מאמין לך. למה אני לא מאמין לך? הרי אתה, השטן, שומע דברים, הוא יודע. עובדה שהוא ידע מהעקדה, עובדה שהוא נזעק מהר לבוא וננסות לעצור את אברהם אבינו מלהגיע למקום העקדה. הוא הבין שזה הדבר הגדול, זה הדבר שמבטיח למעשה את הסוף שלו, של השטן. אם יש כאן הבטחה על הגאולה, אז יש כאן הבטחה גם על ובילה המוות לנצח, ומחר השם יוקים דימה מעל כל פנים, וחרפת עמו יסיר, כל העתיד של עם ישראל בנוי על העבודה של אברהם, יצחק ויעקב ומשה, והעבודה של אברהם, השיא שלה היה בעניין של העקדה. הוא יודע, השטן בא וטוען, עשה לעולה ולא יצחק לעולה. מה עונה לו אברהם? כך עונשו של בדאי, אפילו אמר אמת אין שומעין לו. איזה מין תשובה זו? מה השקלה וטריה? ומה אם זה אמת? למה לא לשמוע לו? אם אברהם אבינו מכיר שהפעם במקרה השטן כן אומר את האמת, אז למה לא לשמוע לו? איזה מין חוק זה? שגם אם אמר אמת אין שומעין לו, מה כוונת הדברים? בכלל, מה הכוונה? שמעתי מאחרי אליי דבר יגונב, שמעתי מאחרי הפרגוד, עשה לעולה ולא יצחק לעולה, ממה נפשך? אם הוא בא לגלות לו, שתדע בסיכומם של דברים, הקדוש ברוך הוא ברגע האחרון יעצור אותך, וזה לא יהיה יצחק, אלא זה יהיה סה. נו, זה כך עושים? זה, הקדוש ברוך הוא לא רוצה לגלות, הקדוש ברוך הוא רוצה להעמיד אותו בניסיון, והוא בא וככה, ככה עושה, זה צורה, זה מהלך. ומה התשובה גם של אברהם אבינו, שהוא אומר לו, גם אם אמר אמת, אין שומעין לו, מה יש לשמוע פה? אם הוא מאמין שזה אמת, הלך כל הניסיון. אלא ודאי, הוא התכוון לומר, אני שמעתי שלא זה רצון השם, אתה רץ עכשיו לעקוד את יצחק, אני אומר לך שזה לא רצון השם. וזה מאוד מוזר. מה פה זה לא רצון השם? הוא, אברהם אבינו, קיבל נבואה. מה שייך להגיד זה לא רצון השם? מה שייך לומר על זה גם כן? אפילו אמר אמת, אין שומעין לו. אם הוא מאמין שזה לא רצון השם, אז מה שייך פה ללכת לעשות את העקדה? הדברים צריכים ביור וליבון. הדברים גם נוגעים אלינו. עקדה של אברהם, זה הזכות שעומדת לעם ישראל. זה לא רק זכות, זה גם כוח. המאמץ שהאבות הקדושים ומשה רבנו השקיעו בעבודת השם, זה נחלה לעם ישראל. אנחנו עובדים את הקדוש ברוך הוא בנתיב שסללו אברהם, יצחק, יעקב, משה, אהרון, דוד, יוסף, כל גדולי העולם. אז אנחנו צריכים ללמוד את צורת עבודת השם שלהם, כדי להטעת את הדרך שבה אנחנו הולכים, כדי להתחזק בפרטי העבודה ובצורת העבודה. אז מאוד מעניין אותנו לדעת מה היה שם, המסע ומתן, מה היה הטענה של אברהם, ומה היה בכלל כל העניין של העיכובים, שאברהם אבינו היה צריך לצלוח אותם בדרכו, לניסיון הגדול להקיידה. הוא הולך לעמוד בכזה ניסיון גדול, איזה טעם לתת לו עוד כל מיני עיכובים קטנים, למה זה בא? איזה תועלת אמורה לצאת מכל המעכבים הקטנים האלה שהיה לאברהם אבינו? הם לא מעכבים קטנים, הם מעכבים גדולים, אבל הם תפל ליד הניסיון הגדול בעצמו של העקדה. אז מה היה צריך בכלל את כל הדברים האלה שהם פחות מהעקדה בעצמה? כנראה, אנחנו לא יכולים לדעת, אבל כנראה הדבר שמיישב את כל העניין ומתרץ ומסביר את כל המהלך ההשתלשלות של הדברים, הרמב״ם בהלכות יסודי התורה פרק זין על חוו, מעמיד את רשימת החילוקים בין נבואת משה לנבואת שאר הנביאים. ולא קם נביא עוד בישראל כמשה, אשר ידעו השם פנים אל פנים. משה רבנו, הנבואה שלו הייתה שונה לגמרי מכל שאר הנבואות. הוא היה נביא, אב הנביאים. אף נביא לא קיבל נבואה באותה צורה ועוצמה שבה קיבל משה. יש הבדלים יסודיים בין הנבואה של משה לשאר הנביאים. ולמעשה זה פרשה שלמה בתורה, בפרשת בעלותך, שהקדוש ברוך הוא אומר לאהרון, אם יהיה נביאכם השם,
גם אם אתם כן מקבלים נבואה, ואהרון היה נביא גדול, במראה אליו אתוודע, בחלום אדבר בו. זה בחינה של איזה נתק בין הגוף לבין הנשמה, כמו חלום, שאדם קצת יוצא מהצורת חיים הרגילה שלו, קצת מרחף, להבדיל, נבואה זה לא כמו חלום מבחינת העוצמה ומבחינת הממשות. נבואה זה דבר הרבה יותר ממשי, הרבה יותר מציאותי, הרבה יותר קיים, הרבה יותר נוכח, הרבה יותר עוצמתי מאשר עצם החיים. חלום הוא יותר קלוש מהמציאות. נבואה היא הרבה יותר עוצמתית מהמציאות. כמו ההבדל בין מציאות לחלום, כך ועוד יותר מזה ההבדל שבין נבואה למציאות. כיתרון המציאות מן החלום מבחינת הממשות ומבחינת העוצמתיות, כן יתרון הנבואה מן המציאות. המציאות של הנבואה של דבר השם היא הרבה יותר קיימת וחזקה מהמציאות של החיים הגשמיים, שזה השתלשלות הרבה יותר מאוחרת של דבר השם. זה גם דבר השם. אבל לגבי צורת קבלת הנבואה של האדם, זה נמשל לחלום, שצריך איזה ניתוק מהחיים השוטפים. לכן עבדי משה בכל ביתי נאמנו, פה אל פה אדבר בו, במראה ולא בחידות, ותמונת השם יביט. עוד פסוק, ודיבר השם עם משה, כאשר ידבר איש אל רעהו. מה הכוונה? הכוונה שהצורה שבה משה היה מקבל את הנבואה, זה באותו צורה שבו האדם מקבל דיבור מחבר שלו. הוא נשאר קיים על עומדו, ומקבל את הנבואה בקיום שלם של החיים שלו כרגיל, באותה מתכונת של החיים הרגילים שלו. עוד הבדל אבל מעמיד הרמב״ם שם, וזה חז"ל מרגישים על הפסוק שאמר משה רבנו בכמה מקומות, עמדו ואשמעה מה יצווה השם לכם. ככה משה רבנו אומר לאלה שבאו להתלונן על שהם רוצים גם להקריב קורבן פסח, למה אני גרה? או אותם שבאו לבנות צופחת. או אומרים חז"ל, אשרי ילוד אישה שכך מובטח. משה רבנו היה הנביא היחיד שכל פעם שהוא רצה לקבל נבואה, במקום הוא קיבל נבואה. לא היה צריך שום התבודדות, הכשרה, התעלות, סיגופים, התבודדות, כדי לקבל את הנבואה. למה? כי משה רבנו כל חייו היה במצב רוחני גבוה. כולו היה מנותק כל הזמן מכל התאוות והמשיכות והיצרים והקנאה, תאווה, כבוד, כל הדברים ששייכים לעולם הזה, לתאוות העולם הזה, הוא היה מנותק מהם כליל. הוא היה כל הזמן מחובר לעבודת השם, ולכן הוא יכל לקבל נבואה מתי שהוא רוצה. לא היה עוד נביא כזה. אפילו אברהם, אבינו, שהוא היה צדיק, שלא קם כמותו, אבל לגבי נבואה, לא כל פעם שהוא רצה היה מקבל נבואה. כדי שאברהם אבינו יקבל נבואה, הוא היה צריך להתבודד ולהתאמץ ולהיכנס למסלול של קבלת נבואה. אחרת, הוא לא היה יכול לזכות את הנבואה כל פעם. כנראה זו הייתה הטענה של השטן. השטן בא בטענה לאברהם אבינו, שהרי זה ברור בכל מאת האחוזים, שכוונת הנבואה, כך טען השטן, ובמקרה דברים בגו, במקרה הפעם הוא צדק, בטענה, באמיתם של דברים הוא לא צדק, במה שהוא רצה שאברהם יעשה, אבל הדבר בעצמו, הנבואה הזאת טען השטן צריכה פירוש. זה לא נבואה רגילה. הקדוש ברוך הוא הבטיח כי יצחק יקרא לך זרע. כל העולם כולו מחכה לזה. כל הבריאה, יצחק אבינו. בכלל, זה ציווי מחודש ביותר. להעלות אדם לקורבן, זה הרי לא יכול להיות כזה דבר, טען השטן. חייב להיות לנבואה הזאת פירוש.
ואני אומר לך, כך אומר השטן לאברהם, אחרי שקלו כל הקיצין וניסה בכל כוחו למנוע ממנו ולא הצליח, עכשיו הוא בא עם פלפול, ואני אומר לך, שאתה צריך לקבל עוד נבואה, כדי שתבין מה הייתה הכוונה של הנבואה הראשונה. אז מה אתה רץ ישר לעקוד אותו? אני לא אומר לך לעבור דבר השם. אני אומר לך, תשמע, תלך, תתבודד, תתפרש מהעולם, תהיה לבד קצת, תקבל נבואה שתפרש לך מה אתה צריך לעשות. אל תרוץ מיד לעקוד אותו. תנסה עוד הפעם לשמוע דבר השם שיסביר לך את הנבואה הקודמת. כך רצה השטן שאברהם יבינו יעשה. הוא נורא נורא לא רצה שהוא ילך להר המוריה. זה היה הדבר האחרון שהוא רצה. פה אמר לו אברהם אבינו, אין מצב. אין דבר כזה. הקדוש ברוך הוא אמר לי ללכת ולעקוד. זה ההוראה שאני צריך עכשיו לעשות. ייתכן שאתה צודק. אם היה בא אליי עכשיו שם, אתה לא צודק, השטן לא צודק. אם היה בא אליי שם, ואומר לי עכשיו, תשמע, לך תקבל נבואה, קדוש ברוך רוצה לדבר איתך, לך תקבל נבואה שתסביר לך את הנבואה הקודמת, זה מה שהייתי עושה. אבל כשהשטן הוא זה שבא כדי לשכנע אותי לא לעשות את המוטל עליי לפי פשטם של דברים, אלא לנסות לקבל דבר השם, ללכת לקבל נבואה לפי ההדרכה של השטן, זה לא. זה לא. כך עונשו של בדאי. וזה למעשה היה הניסיון האמיתי של העקדה. הניסיון האמיתי של העקדה היה אולי שהיה כאן סיכון גדול. כן הייתה סכנה. אם אברהם אבינו לא היה בשעת העקדה עומד בדרגה גבוהה, אם הוא היה נמשך בצורה לא נכונה אחרי האהבה שלו לבן, והוא היה צריך לאהוב אותו. קדוש ברוך הוא רצה שאת מעשה העקדה הוא יעשה מתוך אהבה ליצחק, את בנך, את יחידך אשר אהבת. אבל אם הוא היה עושה את זה בצורה לא נכונה, אם היה איזה חיסרון, איזה משהו, או סתם, אם הוא לא היה ראוי לקבל באותו שעה נבואה, אברהם לא תמיד היה מקבל נבואות. משה תמיד היה מקבל נבואות, אברהם לא. אם היה איזשהו תקלה רוחנית, שאברהם בגלל איזו שגיאה, איזו שגגה, לא היה ראוי לקבל נבואה, אז הוא היה מגיע למצב שהוא שוחט את יצחק. כי אמנם רוצנה קדוש ברוך הוא להגיד לו ברגע האחרון, אל תעקוד אותו, אל תשחט אותו, אבל אם הוא נכשל לפי הדרגה שלו, והוא נמצא במצב שהוא לא ראוי לנבואה, אז זה כישלון שלו. בסכנה הזאת עמד יצחק אבינו, ואברהם אבינו ידע, זה השטן כבר הודיע לו, שבעצם יש כאן כן מהלך שייתכן שרצון הקדוש ברוך הוא לעצור את העניין. רק שיש פה סיכון גבוה שהוא לא יהיה ראוי לקבל את הנבואה באותו רגע. וכאן הניסיון לנסות להתעכב, לחכות, להתבודד יום, להתבודד יומיים, לנסות לראות אולי לקבל את הנבואה, כדי לא חס וחלילה לשחוט את יצחק אבינו, שלא כנדרש באמת, שעוד אחר כך יבואו אליו בטענות, אחר כך יהיה עליו טענה, בגלל שאתה לא היית בדרגה הנכונה, בגלל שאתה שגגת, בגלל זה, לכן לא קיבלת את הנבואה לעצור ברגע האחרון. זה דבר מבהיל, זה דבר מפחיד. אברהם ויצחק התפללו לקדוש ברוך הוא, שלא יהיה תקלה. אם זה רצון הקדוש ברוך הוא באמת שהוא ישחט, אם זה רצון הקדוש ברוך הוא שהוא יוקטר, לב שמח,
הם היו שמחים בזה, שמחה גמורה, לך בני נבנה היום לפניו כיסא. אבל אם כן צריך כאן פירוש, שנהיה ראויים ושלא יעכב שום חטא ואבון ושום חיסרון רוחני, זה דברים שאנחנו בכלל לא מבינים, מקבלת הנבואה בזמן. וכאן נפלאות תמים דעים. השטן שניסה למנוע את העקדה, השטן שניסה למנוע, הוא נהפך לנער, ואברהם אמינו צריך לעבור ולמסור נפש ולהתאמץ. הוא לא מנע, אלא על ידי כל הקשיים האלה, המהלך עלה כתקנו. על ידי שאברהם מסר נפש, ועבר בנער, והשתחווה בהר המוריה, ועשה את הכל כנדרש, זה מה שהכשיר אותו לקבל את הנבואה. זה מה שהעמיד אותו במצב גבוה. האדם הזה נכנס לנער, כמעט נהרג, הוא התפלל, הוא בכה, הוא צעק לקדוש ברוך הושיע, השם כי באו מים עד נפש, זה לא מליצה. זה מה שהיה הרגשה, שהוא עומד עוד רגע לטבוע. כל הדברים האלה יצרו אצלו קרבת אלוקים, ואז כשהגיע הרגע המכריע, רגע כמאמרה, הוא לוקח את הסכין, אין עיכובים, הוא לא שומע לשטן, הוא לוקח את הסכין בתנועה אחת רצופה לשחוט את יצחק, ובשבריר, שנייה הזו, שבו הוא עומד לשחוט בפועל את יצחק, הוא היה זכאי והוא קיבל את הנבואה. הנבואה עצרה אותו. הכלל העולה מהדברים, המניעות שהיו לאברהם אבינו, הקשיים שהיו לאברהם אבינו בהגעה להר המוריה, הם באו להעמיד אחד מהשתיים. הקדוש ברוך הוא נתן את המניעות האלה לקרוא. הקדוש ברוך הוא נתן שהשטן יהפך לפני אברהם אבינו לנהר. כי זה היה לברר אחד מהשתיים. שלא יקרה מצב שבו יצחק נשחט, שלא כמו שצריך. מה התקנה לזה? להעמיד מניעות, להעמיד נער, ואז אחד מהשתיים. או שאברהם אבינו, חלילה, או שאברהם אבינו לא עומד בניסיון, לא יכול, רואה נער, הוא לא יכול לעבור, הוא חוזר על עקבותיו, ואז יצחק לא נשחט, כי למעשה אברהם לא הצליח לעמוד בניסיון. זה צד אחד של המטבע. והצד השני של המטבע, שהוא כן ייכנס בנער, יגיע שם עד צווארו, יצעק לקדוש ברוך הוא, יתעלה, יתקרב עוד לשם, ואז כשהוא יגיע להר המוריה, הוא יגיע יותר גבוה ממה שהיה לפני כן, והוא יקבל את הנבואה שהוא אמור לקבל, בו רגע הנכון, כדי לעצור שיצחק לא ישחט בפועל. פלא, כשאדם ניגש לעשות מצווה, כשאדם ניגש לקבוע עיתים לתורה, כשאדם ניגש לתת צדקה, כשאדם ניגש והוא נתקל בקושי, המשמעות הפנימית של הקושי הזה זה ברור. הוא בא לתת כסף לצדקה. הוא בא כדי שהכסף לא ילך לאיבוד. שזה לא יהיה שהוא סתם הוציא כסף, והמצווה לא התקבלה ברצון. אנחנו עושים מצוות, אבל זה החלק שלנו. הנקודה האמיתית של מצווה, שהקדוש ברוך הוא יקבל אותה. קין הביא קורבן, זה נדחה, כי זה לא היה בלב שלם. אדם מקריב, אדם נותן, אדם בא לעשות מצווה, הנקודה המרכזית במצווה, זה שהקדוש ברוך הוא יקבל אותה ברצון. הקושי בדרך למצווה הוא בא כדי לברר אחד מהשתיים. או
שהוא לא, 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 לא יעשה את המצווה. הוא יתקל במניעות, הוא יתקל בקשיים, והוא יסוג אחור. נחסך ממנו הכסף, וברחה ממנו המצווה. אבל הוא לא זרק את הכסף לאיבוד. הצד השני, מה שאברהם עשה, לצלוח את הקשיים, לעמוד בהם, ואז להיות ראוי שהמצווה שלו תתקבל ברצון. הכסף לא הלך לאיבוד. התקבל, הצדקה שהוא עשה. אין מצווה שהולכת לאיבוד. אבל להעלות אותה, לגרום לה שהיא תהיה באיכות הנכונה שלה. כל קושי שיש לנו בעבודת השם, הוא לא קושי שנועד למנוע אותנו מעבודת השם. הוא נועד להכשיר אותנו לעבודת השם. כמו הקשיים שהיה לאברהם אבינו בדרך לעקדת יצחק, שהם באו לגרום או לבטל את מעשה העקדה, זה הבחירה הלא טובה, או להכשיר אותו למעשה העקדה, שגם יהיה עקדה, וגם יצחק אבינו יישאר חי, ועם ישראל יתקיים לעולם בזכות אותו מעשה. השם יעזרנו, שנזכה בעזרת השם, בלי להגיע לידי ניסיון, ולא לידי ביזיון, לעמוד, להבין את המשמעות של מאמץ בעבודת השם. אנחנו יודעים את המשנה באבות, לפום צער האגרה, אבל זה לא רק לפום צער האגרה. הרבה פעמים המאמץ שאדם משקיע, הוא לא רק כדי שהמצווה תהיה עם יותר צער, וממילא יהיה לו עליה יותר שכר. אלא זה נועד להכשיר את הגברה. הוא יתאמץ, הוא השקיע, אז הוא ראוי שהמצווה שלו תתקבל בסבר פנים יפות. כשאדם מתאמץ בעבודת השם, כשאדם משקיע, כשאדם נותן מעצמו, זה מכשיר אותו להיות אדם שהמצוות שלו מתקבלות באהבה ובחיבה. השם יעזרנו שנזכה באמת לקשר טוב עם מי שאמר והיה העולם, שנעשה מצוות שיתקבלו בנחת רוח, ונזכה לעבוד את הקדוש ברוך הוא בלב שלם, והוא ירצה בנו, יהי כבוד השם לעולם, ישמח השם במעשיו.